בתפקיד הזה מתעסקים עם אנשים ודואגים להם. מאתגר, חשוב, משמעותי. מה שאת מביאה איתך לתפקיד זה מה שיהיה בסופו של דבר. זה פשוט להיות מחנך. חשוב שיהיה מי שיקשיב לחיילים, שהם ידעו שהם לא לבד פה. צריך להתחשב גם ברצונות, גם בנתונים. הם אלה שיבטיחו את הצלחת המשימה. להיות שליש בגדוד זה להיות אחראי על הטיפול באנשים, לדאוג שבאמת יש שליטה מלאה באיפה כל אחד נמצא, בין אם הוא נמצא בקורס, בין אם הוא נמצא עכשיו בשטח או בפעילות מבצעית. אנחנו בעצם מתעסקים עם אנשים ודואגים להם. הדאגה לאנשים היא בעצם אחד מהנושאים היותר חשובים שאנחנו כצבא מתעסקים איתו. אם אנחנו לא נאהב את מה שאנחנו עושים, לא יהיה לזה שום טעם. מערך המילואים שאני חלק ממנו מהווה את עיקר כוחו של צה"ל. מערך הוא קריטי במדינת ישראל, בטח ובטח בשעת חירום. לכן, גיוס חיילי המילואים באופן היעיל ביותר, המהיר ביותר, בעצם להגיע לאחוזי ההתייצבות הגבוהים ביותר, הם אלה שיקבעו את הצלחתנו במשימה הבאה. קצין קישור מלווה את חייל המילואים בכל עת, אם זה בעבודה השוטפת היומיומית, להיות איתו בקשר, לפתור לו את הבעיות טרם יום הגיוס, כדי שהוא יגיע לגיוס שמח ומאושר. על כתפינו מוטלת האחריות לשחרר את חייל המילואים הביתה כשהוא בריא, שלם ועם חיוך על הפנים. קצין קישור הוא תפקיד ליבה בחיל, הוא תפקיד חשוב, מאתגר, משמעותי ומפתח גם בצבא וגם באזרחות, בחיים בכלל. חיל השלישות אמון על המשאב העיקר ביותר בצה"ל, שהוא האנשים. מערך הקישור שאני חלק ממנו נמצא עם חיילי המילואים באימון בקו, מלווה אותם ונותן מענה לכל הפניות שלהם. זה החיל שלי. קצין מיון בעצם אחראי על תהליכי המיון בצבא. אותו קצין יכול לראות אותו בעצם בכמה שלבים בצבא, בתהליכי המיון לפני הצבא, בלשכת הגיוס, תהליכי המיון כשהוא מתגייס, בשרשרת החיול או ביום הראשון בצבא, או במהלך השירות שלו, במידה והוא עובר ממקום למקום, קצין המיון בכל שלב בעצם אחראי למיין אותו. צריך להבין שאנחנו בסופו של דבר במערכת שיש לה צרכים, וצריך לאזן בין זה לבין רצונות החיילים. רצון של אותו חייל או חיילת לתרום בשירות ולקיים בעצם שירות מהותי, איכותי, איפה שהצבא יכול לתת לו, וגם שהוא יתרום בצורה הטובה ביותר. חיל השלישות, אולי יותר מחילות אחרים, יש בו מגוון שלם של מיון, שיבוץ, סטאז', נפגעים, מערך הגיוס, סדיר, מילואים. יש מרחב כזה גדול בין שדה למטה שאתה יכול בכל תפקיד, תכנון, למצוא את ההקשרים של אתה מביא לידי ביטוי את היכולות שלך. לדעתי החיל החשוב בצה"ל, בלי לפגוע באחרים. הוא בעצם החיל שמטפל במשאב הכי עיקרי של צבא ההגנה לישראל, שזה כוח אדם, משאבי אנוש, אנשים, בני אדם.